אוקיי, יופי. אז ערב טוב. אנחנו מאוד מאוד מתרגשות, יעל ואני, להעביר איתכן בעצם את המפגש הזה, ואנחנו שמחות שככה החלטתם להצטרף ולתת לעצמכם את המתנה הזו, כיוון שזה באמת מפגש מאוד מאוד מרגש ומחזק ומעצים, וממש מפגש שהמטרה שלו הייתה בעצם לבוא לעזור בדיוק ברגע שבו רצים לממ"ד, מקלט, חדר ביטחון, ואחר כך בעצם ברגע שאנחנו אמורים לחזור לישון, או אמורים לחזור כביכול לשגרה, אז יש קושי מאוד מאוד גדול. אז המטרה שלנו זה בעצם לבוא ולעזור לכם, ואנחנו שילבנו משני העולמות שלנו, ואנחנו רוצות לבוא ולתת לכם בעצם את כל מה שיש לנו להציע כדי להתמודד עם המצב הזה יותר טוב. אז נתחיל מהצגה עצמית. אני קרן מוסקוביץ', מטפלת רגשית אנרגטית וארומתרפיסטית בכירה, ואני ממש יוצרת מרחבים של רוגע, של חיבור והקשבה פנימה. אני חיה ונושמת 80 מטרים, אני מטפלת במגע, עיסוי ארומתרפי שנקרא ארומטאץ', מטפלת אנרגטית וסאונד הילינג עם קערות טיבטיות, והמטרה שלי זה ממש לבוא וללוות ולתמוך בכל מה שקשור לגוף, לרגש, לנפש, בעצם עם הכלים הטבעיים ועם כל מה שיש לאמא האדמה לתת לנו. ויעל ואני, שיעל עכשיו תציג את עצמה, שילבנו ככה את העולמות שלנו בשביל לעזור לכם להתמודד כמה שיותר טוב עם המצב. אז יעל, הבמה שלך. אז נעים מאוד, אני יעל, מטפלת אייפק בשילוב עם דיקור. יש לי כלים נוספים של הומאופתיה מודרנית, פרחי באך ורייקי. ואני, למי שלא מכירה מה זה טיפול אייפק, אני בכמה מילים אסביר כדי להסביר את התהליך שאנחנו עוברות ולחבר אתכן לזה. בעצם אייפק הוא טיפול אישי פרטני ולא טיפול קבוצתי, והיום אנחנו נעשה טיפול קבוצתי, אז ככה שאנחנו נחווה באיזושהי צורה מצומצמת את אייפק. אייפק אנחנו מטפלים במגוון רחב של סימפטומים, אבל גם פיזיים וגם רגשיים, אבל ההתמחות שלנו זה ביטול אלרגיות, רגשיות יתר, ויכולת לאבד דרך הגוף את החוויות והטראומות ככה שהם יפסיקו לנהל אותנו ולייצר דפוס בריא חדש שממש משתנה מבחינה מולקולרית בגוף, וככה הרבה יותר קל לייצר את השינוי מאשר לחשוב על זה. כי אם אני רוצה לחשוב על זה שאין בעיה, אחרי הזקה אני חוזרת לישון, אני חוזרת לסבלנות, אני חוזרת לרוגע, זה יפה שאני חושבת, לא תמיד הגוף שם איתי, לפעמים הגוף מתעורר, אני מרגישה שההתראות והזעקות האלה, במיוחד בזמן שאני ישנה, זה כמו איזה זריקת קורטיזול לגוף, אז הגוף לא ממש איתנו, ומה שהאייפק עוזר זה גם לאזן ממש את כימיית הגוף, וגם ברמה הרגשית, את מה שזה מציף בנו, ולייצר איזשהו דפוס, איזשהו אמונה, איזשהו דרך שהיא מאוזנת לנו, מה שאנחנו יותר מחפשים את הצד הבריא. הדרך שאנחנו עושים זה דרך תדר המילה וטיפוף על נקודות עיקור, ולכן קיבלתם את הפתקים, ונעשה את זה כאן ביחד. כשבעצם בשבילי תדר המילה היא מאוד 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 חזקה. עכשיו, בעצם קיבלתם פתקים שהדפסתם, אז יש פה את הפתק הגדול שכתוב עליו מה מעמיס עליי בזמן ואחרי התראה. לחלק הזה אנחנו ניתן, אחרי שאני אסיים להנחות אותו, ניתן 10 דקות, כאשר 2, 3, 4 דקות הראשונות ניתן לכם זמן לכתוב בשקט, ואחרי זה אם מי שתרצה או מי שתרצה תשתף, ובעצם מה שאתם כותבות בחלק הזה, יש שם שאלה, מה מעמיס עליי בזמן ואחרי התראה? אז כל אחת מה שזה מציף אצלה. אני יכולה לשתף שאצלי
כשאני, ההתראות והאזעקות בלילה הפעילו אצלי מצב ישן של חוסר מוגנות בלילה. הם פרצו לי פעמיים הביתה בזמן שישנתי, וגם דברים מהילדות ודלקות אוזניים בלילה וכל מיני דברים כאלה. ואז עשיתי טיפול די דומה, וזה עזר לי לנטרל את זה כדי שאני אוכל להתחיל לחזור לשינה. זה החלק הרגשי של הדברים. אז באמת תחשבו מה עולה לכם. שמנו פה כל מיני שאלות שיעוררו אתכם, שאולי יעזרו לכם לחשוב. אחריות יתר, פחד, חוסר סבלנות, מתי כל החרא הזה ייגמר, עייפות, אכילה רגשית. כולנו מתורגרים פה מה-7 לאוקטובר, כל אחד בצורה קצת שונה. אז בואו ניתן לכם, את החלק הזה אנחנו לא נקליט, ניתן לכם כמה דקות כל אחת לכתוב, ומי שתרצה לשתף, אחרי זה, אז קרן תסביר לנו איך אנחנו יכולים לשלב את השמנים מהתרים בטיפול. אז בעצם שמנים מהתרים אנחנו בחרנו לשלב אותם כחלק מהטיפול, כיוון שזו באמת דרך היכולת של לבוא ולתמוך בנו כל כך מהר היא באמת מדהימה ומאוד מאוד מרגשת. וזה גם לא משהו שאנחנו צריכים לבוא ולהתאמץ עבורו, אלא מספיק שיהיה לנו אפילו בקבוק אחד של שמן אתרי. אני עוד מעט אביא פה כמה דוגמאות לשמנים שככה חשבתי שיוכלו לבוא ולתת מענה לשיתופים שלכם ולמה שאתן מרגישות. אבל באמת כל שמן שככה מרגיע אתכם, נותן לכם רוגע, שלווה, ואם אתם דווקא צריכות שמן שנותן לכם דווקא בוסט של אנרגיה, לא משנה מה, תבחרו שמן שיעשה לכם טוב. כמובן שצריכים לבוא ולבחור שמנים בהתאם לשלב ביום, כי לפני השינה אנחנו לא רוצים בוסט של אנרגיה, אבל הכוונה היא שכן אפשר לראות את הדוגמאות שאני אשתף היום, אבל מעבר לזה, לבחור פשוט שמן שאתם אוהבות. ועבור מי שלא מכירה את עולם השמנים האתרים, אז ככה ב2-3 מילים. שמנים אתרים אלה בעצם תמציות טבעיות שמופקות מצמחים, מכל החלקים של הצמח, החל מהשורש, גזע, עלים, עלי כותרת, ובפירות הדר יש לנו בעצם את הקליפה של פירות הדר. והשמנים אתרים מכילים חומרים פעילים שבעצם יש להם תכונות מסוימות, והתכונות האלה הן אלה שמעניקות לנו בעצם את התמיכה הגופנית והרגשית. עכשיו, אם אנחנו רוצים לבוא ובעצם במקרה הזה לתמוך בנו מבחינה רגשית, אז אפשר להשתמש גם דרך הרחה וגם מריחה על האור, ואז בעצם התמיכה יכולה להיות תמיכה בהרגעה של מערכת העצבים, להפחית תחושת עומס ומתח, ממש ככה לעודד נשימה עמוקה, שזה משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו רואים את הנשימה כמשהו שאנחנו עושים אותו באופן אוטומטי, אבל במצבים של מתח, לחץ, חרדה, הנשימה, כפי שאתם יודעות, מרגישות, היא מושפעת. אז אפשר להשתמש בשמנים אתרים גם בשביל לבוא ולתמוך במערכת הנשימה, ואז לשלב גם בעצם נשימה שהיא טובה יותר וגם רוגע ושלווה. ואז ממש ברגעים של הצפה, רגשית או של מתח, הריח יכול להיות עבורכם ממש עוגן, שיחזיר אתכם לכאן ולעכשיו ולרוגע והשלווה שאתם מחפשות. עכשיו, מי שהכינה שמנים אתרים, יכולה עכשיו להביא אותם לחלק הזה בעצם של המפגש שלנו. אני בחרתי פה 5 שמנים, וממש הסברתי על התמיכה של כל אחד מהם. אם אתם רוצות, אתם יכולות כמובן לעשות צילום מסך. כמו שאמרנו, תהיה גם הקלטה. אנחנו מקוות שמבחינה טכנולוגית נסתדר עם הכל, אבל אתם יכולות כמובן גם לצלם מסך. עכשיו, מבחינת השימוש הכי מהיר, הכי פשוט, זה דרך חוש הריח. אז אם למשל אני בוחרת שמן תפוז, שמופיע בפינה הימנית למטה, אז הוא גם מרגיע את הגוף וגם מרומם את הנפש. שבאמת במצבים כאלה אנחנו צריכים משהו שגם מרגיע אותנו וגם ייתן לנו את התקווה, את האופטימיות, את האור בקצה המנהרה. עכשיו, הוא לא מעורר, אז אפשר גם להשתמש בו בזמן הלילה. עכשיו, אופן השימוש מבחינת ערכה, פשוט ישירות מהבקבוק, לעצום עיניים, לקרב את הבקבוק ככה לאף, ולקחת
פשוט לקחת כמה שאיפות עמוקות, אתם יכולות לנשום בעדינות, לספור עד 5, אחר כך להחזיק 2 ואז להוציא בספירה של 3 או של 4, אבל ממש חשוב לבוא ולעשות את זה באיטיות. אתם יכולות אפילו נגיד לשלב, אם אתם אוהבות נגיד לבנדר ותפוז, אפשר לשלב שני שמנים כמובן גם. אפשר לקחת את שניהם ולקרב ככה, לשים מתחת לאף ולהריח את שניהם. עכשיו, אם זה בלילה ואתם לא רוצות להתעסק עם השמנים תוך כדי, באמת המטרה היא לבוא ולחזור לישון כמה שיותר מהר. אפשר להשתמש בשמנים אתרים לפני שאתם הולכות לישון, וההשפעה שלהם נמשכת במשך כמה שעות. אז אם זה במריחה, צריך לדלל בשמן בסיס. כמובן שהדילול יהיה בהתאם לשמן האתרי שאתם משתמשות, ובהתאם לסוג האור. אבל מעבר לזה באופן כללי, כאשר אתם משתמשות, אז אפשר למשל לעשות מקלחת נעימה לפני השינה, מקלחת מרגיעה, ואז לעשות בעצם עיסוי גוף או עיסוי כפות רגליים, או שאתם יכולות לקחת את השמן האתרי וממש ככה לעשות פה עיסוי של האזור של העורף, של השכמות. לבנדר הוא שמן שאפשר גם להשתמש בו ללא דילול, אז אפשר אפילו למרוח פה באזור של הרקות, לעשות עיסוי עדין. זאת אומרת, אם אתם לא רוצות להשתמש בהם תוך כדי השינה, ובאמת, זאת אומרת, תוך כדי הלילה, ובאמת לחזור לשינה כמה שיותר מהר, אז פשוט להשתמש בהם לפני השינה. עכשיו, לבנדר ותפוז הרבה מכירים, אז נתתי אותם כדוגמאות עכשיו בהדגמה, אבל מעבר לזה יש גם את שמן ברגמות, שהוא גם ממשפחת העדרים, והוא אחד השמנים המרגיעים ביותר שיש במשפחת העדרים. שמן מיורם, הבאתי אותו כדוגמה, לא הרבה מכירים אותו, אבל זה שמן שבעצם יעזור לנו גם גופנית וגם רגשית, כי הרבה פעמים שהגוף שלנו במתח ובלחץ, אז יש לנו בעצם את כל הקיבוץ של כל הגוף. אז כמובן, כמו שאמרתי, אם אנחנו משתמשים במריחה, זה יהיה בדילול עם שמן בסיס, אבל מה שאפשר לעשות, עיסוי מרגיע לפני השינה, שגם יעזור להרפות את הגוף לפני השינה וגם לישון יותר טוב, ובמקביל מבחינה רגשית הוא גם מרגיע מתחים וחרדות. עוד שני שמנים שמאוד חשוב לי ככה לספר עליהם בקצרה. אחד זה שמן ארז, שבאנגלית הוא נקרא סידרווד. הוא יעזור לנו להרגיע את המחשבות והגוף לפני השינה, והוא גם עוזר לנו להירדם יותר בקלות ולישון יותר טוב. אז אתם יכולים לראות שגם לבנדר ירגיע אותנו וגם ארז ירגיע אותנו, אבל כל אחד בעצם עושה את זה בדרך הקסומה והמדהימה שלו. עכשיו, ארז הוא גם שמן מאוד ככה מקרקע ועוזר לנו, ממש לפעמים מילה מקרקע, להיות ככה עם הרגליים על הקרקע ולהיות בכאן ועכשיו, גם פיזית וגם רגשית. זאת אומרת שהמחשבות לא ינדדו ויהיו עם דאגות, אלא אני כאן ועכשיו, אני בטוחה, ואנחנו נדבר על זה. ושמן וטיבר זה שמן מדהים שלא הרבה מכירים אותו, זה שמן שמפיקים אותו מהשורש, ממש מהשורשים שבאדמה, והוא ממש קיבל את הכינוי השמן של אמא האדמה. אז הוא גם מקרקע אותנו ועוזר להרגיע, והוא גם עוזר להרגיע במקרים של סערת רגשות. אז כמו שאמרתי, אלה רק דוגמאות שאתם יכולות ככה לבוא ולהכניס אליכם הביתה שיעזרו במיוחד בתקופה הזו, אבל כל שמן שאתם אוהבות, שמרגיע, שמשרה שלווה, יעשה את העבודה. סליחה, רק רציתי לשאול, סליחה, אבל ציינת תפוז ולבנדר בהערכה, ושאר השמנים? גם אפשר בהערכה, פשוט הבאתי אותם כדוגמה. אוקיי, ואם רוצים לשים אותם בכלי ככה, אפשר על מלח גס או בדיפיוזר כמה טיפות? כן, כן, אפשר בדיפיוזר. עבור מי שלא מכיר, הדיפיוזר זה פשוט מכשיר חשמלי שעובד עם מים ושמנים אתרים. בדיפיוזר אפשר להשתמש במהלך השינה, במבער כמובן לא במהלך השינה, אלא רק במהלך היום. וכמה טיפות רצוי? בדרך כלל זה יהיה לפי גודל החדר. אם נגיד אנחנו מדברים על סלון, אפשר לשים בסביבות 5-6 טיפות. אם זה סלון גדול יותר, אז יותר טיפות. וגם כשמשתמשים בשמנים טהורים, אז זה לא הכמות, זה האיכות. אז באמת מספיקות כמה טיפות כדי
כדי שהריח יורגש וכדי שבעצם תהיה השפעה אמיתית את ההשפעה האמיתית ואת התמיכה של השמנים. עוד שאלות לגבי השמנים? כן, יש הבדל בין תפוז לתפוז מתוק? שמן תפוז זה תפוז מתוק. כן, התפוז שהדגמתי זה תפוז מתוק. אוקיי. כן, שהוא באמת שמן מדהים לפי דעתי, אפילו אם יש רק אותו בבית, התחלה מדהימה. כי הוא באמת, זה אחד הדברים המדהימים שהוא באמת גם מרגיע אותנו וגם אומר לנו, מחר תזרק השמש. עוד שאלות לגבי השמנים? לא. רגע, אוקיי, כן. רגע, שנייה, קפצנו. אוקיי, לא, תלכי. אז עכשיו בעצם יש לנו את כל הדפים תקחי עוד אחד במצגת, קרן. כן, הם פשוט קופצים לי משום מה. עוד דף במצגת, תזיזי עוד דף קדימה. יש לנו את הפתק לאיזון פיזי, יש לנו את המשפט, ויש לנו את מה שכתבנו. הנה זה המשפט. את יכולה לקדם עוד במצגת. תשימו את הכל עליכם מצד ימין, אני למשל שמה כאן, העיקר שהפתקים ייגעו באור עם המילים כלפי הגוף. עכשיו, נעשה שנייה קצת איזשהו ניעור כזה. תלכי עוד דף אחד במצגת, כן? נעבור לשקופית הבאה. שקופית הבאה. כן. נעשה איזשהו ניעור כזה קצת, להזיז, אפילו החיות בטבע מנערות עצמם כדי לצאת ממצב של fight and flight, של ה-FFF, וממש אפילו באזורים של המפרקים הכל מעמיס, זה משחרר קצת תדריכות. עכשיו אתם יכולות לחזור לשבת, אני אצטרך לעמוד כדי להראות לכם את התרגיל הבא, אבל אתם יכולות לשבת, כשהרגליים, אם יכולות לגעת ברצפה אז עדיף, אבל בלי X או סיכול לא רגל על רגל, בלי X, בלי ברגליים, הלשון נחה על החך העליונה, ורק אני עומדת, אבל אתם יכולות לשבת, אני מראה לכם את התנועה, אנחנו עובדים עם החלק הזה של היד, ואנחנו כאילו מתופפות על העמוד שדרה, ומכיוון שאנחנו לא יכולות לתופף לעצמנו על עמוד שדרה האחורי, בואו תתופפו כבר איתי, אז אנחנו מתופפות על העמוד שדרה הקדמי, ובהקשבה לגוף, איפה שהגוף רוצה יותר, אנחנו עושים יותר, ועולים כל הזמן על העמוד שדרה. יש שתי נקודות שאני אקדיש להם קצת יותר, זה פה, בסטרנו, בעצם החזה, הנה אנחנו נמשיך, אנחנו לא פספס אף נקודה, ובקודקוד הראש, המגדלה, זה שתי נקודות שאני אתן להם קצת יותר, ואני ממשיכה לרדת ולעלות, אם היד מתעייפת אפשר להחליף יד, לרדת ולעלות, שתוך כדי אני נושמת, אני ממש לוקחת אוויר, מחזיקה את זה קצת בבטן, ניפחתי את הבטן, ומוציאה. עכשיו כשאני מוציאה את האוויר, אני יכולה ממש לעשות גם איזשהו קול, אני לא, אתם במיוט, אני לא, אז אני לא אעשה את הקול, ואתם יכולים ממש להוציא את זה עם קול, זה שומע אתכם. הטיפוף הזה עובד ממש על כל המרידיאנים בבת אחת, ועוזר לגוף לעשות את השינויים שיש בפתק, שזה גם הדברים של האיזון הפיזי, וגם... סליחה, אבל יש שני פתקים יש. את שלושת הפתקים לשים על הגוף, יש את המשפט, יש את הפתק הפיזי, ויש את מה שכתבתם, זה שלושה פתקים, שלושתם על הגוף, נוגעים באור בצד הימני של הגוף.
וככה בעצם הגוף לומד לנער את כל הדברים ברמה הרגשית שכתבנו, ואת ההשפעה שהם מייצרים בגוף, את האיזון ההורמונלי והאיזון הפיזי שרשמנו בפתק, והמשפט זה כמו הוראות הפעלה לגוף. קרן, תעלי דף אחד. תרדי דף אחד. המשפט, תחזרי למשפט. אוקיי. יש לי את הכוחות, היכולת והרצון לנשום בנינוחות, נוכחות ופרופורציה, ולחזור לעצמי, לאדמה שלי, לאיזון, לרוגע, אפילו בלילה. וכמו שאני אומרת, זה ממש הוראות הפעלה. תמשיכו את הנשימות תוך כדי הטיפוף, ולהירדם בקלות, טבעיות, ולישון שינה רצופה, עמוקה ונטולת מודעות. כשאני סומכת עליי ועל ההזקה להעיר אותי במידת הצורך, לטובתי ולטובת סובביי. עכשיו, המוח שלנו הוא ממש כמו תוכנת מחשב, אז אנחנו מקודדים שההתראה ההזקה זה מגן עליי, במקום שזה יהיה משהו שמקפיץ. עדיין יש לזה אלמנט מקפיץ, כי בכוונה יש לה ווליום כזה כדי שנשים לב אליה, אבל זה קצת מרגיע. לא לשכוח תוך כדי, אני נושמת לבטן, אני מנפחת קצת את הבטן, מחזיקה קצת האוויר בבטן, ולאט לאט מוציאה. עכשיו אנחנו נסיים למעלה בקודקוד הראש, אז כולה נגיע למעלה ונזיז את זה הצידה. עכשיו אנחנו תופף גם על הנקודה בין האף לשפתיים, במקביל גם בין השפתיים לסנטר, שזה נקודה שעובדת גם על יין וגם על יאן, מזרימה לנו אנרגיה בגוף. עכשיו, בבסיס הציפורן של האגודל כלפי חוץ, בשניהם, שני הגודלים, יש את הציפורן, בסיס הציפורן החיצונית, ותופף את הנקודה אחת לשנייה, נקודה של הריאות, פותחת את הנשימה, משחררת עומסים, עצב, כאב. די, אני לא רואה מה אתה... בסיס הציפורן החיצוני של האגודל, בשניהם זה החיצוני, בסיס הציפורן, אחת לשנייה. זה הנקודה הזו, פה ופה, אחת לשנייה. לא רואים כי יש את הכיתוב של השם שלך על המסך. נקודה, בסיס הציפורן, בסיס הציפורן החיצוני של האגודל. את רואה?
אז אני עושה את זה אחת לשנייה. באייפק אנחנו יכולים לגרות נקודה והיא תמשיך לשחרר גם אחר כך. ועכשיו אנחנו נעבור לנקודה שיש בתמונה העליונה איפה שכתוב קידני 1, זה בכפות הרגליים, עדיף בשניהם. זה בין שתי קריות הרגליים בשקע במרכז. מי שקשה לה שתעשה רגל רגל, מי שיכולה לעשות את שניהם פשוט שתעשה את שניהם. זה נקודה שעובדת על פחדים, עוזרת להם להתפרק, מחזירה תנועה לגוף. עכשיו נעבור לנקודה שכתוב עליה ספלין 6, אז יש את העצם הבולטת בחלק הפנימי של הרגל, נכון? המללוס, אז זה בערך 4 אצבעות מעל, אבל תחפשו באזור הזה שקע בולט. ותתופפו, ממש תסובבו ותלחצו על הנקודה הזאת בתוך השקע הזה. זה נקודה שעוזרת לחזק את אנרגיית הטחול, את הדם, מפחיתה חרדה ועוזרת לאינסומיה, שינה. נקודה מאוד חשובה. עכשיו, בכף היד, יש באזור של התנועה של המפרק, יש פה בצד של הזרת איזושהי עצם בולטת כזאת. אם אני בדיוק ייפול איפה שהיא נגמרת, יש שם איזשהו שקע. זו הנקודה. אנחנו כל פעם נעשה בצד אחר, כרגע נעבוד על יד ימין, ממש ללחוץ עליה חזק. זו הנקודה שכל פעם שבמלחמה כבר היה לי עומס, שמתי מחט קטנה, כמו להוציא אוויר מהבלון, הכל השתחרר. אפילו עשיתי סרטון, אם תרצו שאני אשלח לכם, על איך אפשר כביכול לדקר את עצמכם עם קוסמת, מכיוון שכל אחד יצליח לעשות באופן עצמאי גם בלי מחט, ופשוט באמת ללחוץ עליה. היא עוזרת מאוד להרגיע את הנפש, טיפול בחרדות, מתח, נדודי שינה. נבוא עכשיו לצד השני, אותה נקודה, רק ביד שמאל.
אני ממש לוחצת חזק ועושה עיסוי שם. עכשיו אנחנו נעבוד עם האמות, אמה לאמה. פשוט נתופף אמה לאמה. הנקודה הזאת עוזרת להרפות דריכות, פותחת את בית החזה, עוזרת להרפות ולסמוך לתחושת מוגנות. עכשיו ביד ימין, במפרק, יש שקע ממש באמצע, איפה באזור התנועה, ממש באמצע של היד יש שקע. אני הולכת מהשקע הזה ונופלת לשקע שני מתחתיו, זה בערך 2 סנטימטר מתחת, ואני מעשה את הנקודה הזו, או לוחצת עליה. כן, קרן, במקום הנכון. מי שרוצה להראות לי אז אני מזהה. וכשאני צריכה לראות את היד במקום. נראה לי נחמה זה פשוט קצת רחוק לי, ויערה זה נראה טוב. תוכלי להרים את היד טיפה למעלה, כי זה מסתיר, אוקיי, תודה. אוקיי, עכשיו אנחנו עושות ביד ימין, כשאני מחברת את האצבעות, יש לי כאן איזשהו גבעה, אני מתופפת על הגבעה עם 2 אצבעות. למה הנקודה הזאת תורמת, יעל? זה עכשיו נקודות לסגירה ולהניע את האנרגיה. שנייה, אנחנו עוברים לנקודה בתמונה הכי תחתונה, בין אצבע לאגודל, אני הולכת טיפה אחורה, זה בערך 2 סנטימטרים לשקע ברור כזה. מה שאנחנו עושות עכשיו זה דברים שעוזרים לסגירת הטיפול והפנמה. כל אחד יש לה הרבה מאוד, הנקודה הראשונה היא גם לכאב, גם לכל מה שקשור לחלק העליון של הגוף, הרבה מאוד דברים שהיא מפעילה, וגם הנקודה הזאת, גם מקעקעת, גם כעס, גם שליטה, יש לה הרבה מאוד. ועכשיו אנחנו עושים אותו דבר הפוך בצד השני, ביד שמאל, על הגבעה הזו. עם 2 אצבעות.
וברגל הנגדית, שזה רגל ימין, אותה נקודה, כמו בציור, כמו קודם. עכשיו אנחנו עובדות עם שתי אצבעות על הנקודה מעל האישונים השחורים, מעל הגבות. נקודה שעוזרת לראות את הטוב, להפנים את הטיפול הרגשי, לספוג אותו הכוונה. אני אסביר שטיפול אייפק לוקח לו בין יממה ל3 ימים להיספג בגוף. אז עוד מעט אני אסביר מה לעשות עם הפתקים. אז זה יכול להיות שזה גם ילך וישתפר בימים הקרובים, ויכול להיות שזה כבר ישפיע מהערב, כל אחת והגוף שלה. עכשיו, רגע. נעבוד עם היד כמו מגרפה על התימוס, על הסטרנום. יחד במקביל בין הגבות עם שתי אצבעות. זה גם עוזר להטמיע את הטיפול, לעורר את המערכת החיסון. והנקודה בין הגבות זה יחד עם הנקודה שהראיתי פה ביד, זה הנקודות כל כך מרגיעות ומעגנות, שבאמת הוצאתי סרטון בתחילת המלחמה, איך אפשר לדקור את עצמך בכאילו לדקור, אבל זה מפעיל מספיק טוב את הנקודות כדי עם הקוסמת. אם תרצו אני אשלח לכם את זה בקבוצה, זה ממש ממש עוזר לעשות הרגעה לגוף, כל פעם שיש קצת עומסים מדי. אם מתעייף אז אפשר. ולקינוח נעבוד על הנקודה הזאת שאני מתה עליה. זה קצוות החיוך, זה לא קצוות השפתיים, זה קצוות החיוך. בהמשך של הנושאים האלה. נקודה שעוזרת לחזור לפרופורציה ונוכחות. והגוף שלנו הרבה פעמים יוצא מפרופורציה גם אם השכל שלנו לא. הרבה פעמים גם השכל שלנו והרגש שלנו, אבל לפעמים הם בסדר והגוף לא. אז הנקודה מאוד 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 עוזרת. אנחנו משתדלות להסתדר עם הקלטה ולתת לכם. אתם תוכלו לחזור על זה פעם בשבוע,
על הטיפול יחד עם הדמיון מודרך. אם תרצו, זה וכל בקצה אחת של השפתיים? איפה זה בדיוק? לא. אני לא רואה כי כתוב... תראו את הטיוב אוקיי. כאן, אם אני אלך מהפס הזה, כאן, לא אוקיי. בסביבות השפתיים. שתוכלו לחזור על הטיפול הזה, נגיד אפילו פעם בשבוע עד סוף המלחמה, וכשאתם עושות לבד, אז כל אחת יכולה להרגיש שאם היא צריכה יותר בכל נקודה, אז היא יכולה לעשות קצת יותר. אתם יכולות לסיים את הטיפוף. עכשיו קרן תנחה אותנו לדמיון מודרך. אנחנו נשארות עם הפתקים, זה חלק מהטיפול, אנחנו נשארות עם הפתקים על הגוף בזמן הדמיון המודרך. אחרי הדמיון המודרך אפשר להוציא את הפתק של מה שאתם כתבתם ואת הפתק של האיזון הפיזי, ולהישאר רק עם המשפט הזה, מה שאתם רואים מוצג עליכם. אפשר לקפל אותו שהוא לא יפריע לגוף ולשים אותו איפשהו בגרב או בחזייה, איפה שנוח לכם. בלילה, אם קשה לכם לישון, אז גם תשימו את זה ממש ממש על הגוף, שיגע באור. אפשר גם עם המילים לכיוון הגוף. אני הייתי הולכת עם המשפט הזה שבועיים או אפילו עד סיום המלחמה, ושוב, אם צריך, אפשר לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם לאורך הזמן, אם נצליח להעביר לכם הקלטה מבחינה טכנית. אתם יכולות עכשיו בדמיון מודרך לכבות מצלמה, לכבות אורות, לשים כיסוי עיניים, לשכב או להרים רגליים, כל אחת מה שנוח לה. העיקר לא לסכל ולתת לגוף להיות במנוחה. אם יש לכם, לפני שאנחנו מתחילות, לא הצלחנו פשוט לשלב גם מוזיקה תוך כדי הדמיון המודרך. אם יש לכם, שנייה לפני שאנחנו מתחילות, אנחנו ניתן לכם, יעל תשלח לכם בקבוצה קישור לסרטון שאני מאוד מאוד אוהבת את המוזיקה שלו. באמת זה, אני שמעתי את זה הרבה בשלושה שבועות האחרונים, תוך כדי שטיפלתי בעצמי ועשיתי לעצמי גם דמיון מודרך. אז אתם יכולות להשתמש במה שאנחנו נשלח בקבוצה, או אם יש לכם כבר בפלייליסט שלכם מוזיקה אחרת שמרגיעה, אז מה שמתאים לכם. ואנחנו נצא לדרך. אז כמו שאל אמרה, אפשר לשכב, אפשר לשבת, לעצום עיניים. זה יהיה לנו בסביבות בין בערך 7-8 דקות. אנחנו נתחיל עם העברת המיקוד לנשימה. תקחי שאיפה עמוקה דרך האף. תרגישי איך את נושמת לבטן, והאוויר מגיע לאט לאט לחזה ולאף. ותשחררי באיטיות, לאט לאט. ואז עוד נשימה עמוקה, ולהחזיק, ולשחרר. ועוד נשימה אחת עמוקה, ולהחזיק, ולשחרר. תחזרי לנשימה רגילה וטבעית, בקצב שלך, כמו שנוח לך. לאט לאט תפני את תשומת הלב פנימה. תרגישי את הגוף כמו שהוא עכשיו. מונח,
מוחזק, נתמך. שימי לב מה קורה בגוף, בלי לשנות שום דבר, רק להקשיב. אולי יש אזורים רגועים יותר, ואולי יש אזורים שמחזיקים מתח. הכל בסדר. ועכשיו תדמייני שיש מגנט עדין ורך, שמונח מעל כפות הרגליים שלך. אם יש שם מתח, הוא פשוט מושך אותו אליו בעדינות ולאט לאט. והמגנט הזה מתחיל לעלות לאט ועובר דרך כל הגוף, דרך כפות הרגליים, הרגליים, הברכיים, הירכיים, הוא מגיע לאגן, ואז הוא ממשיך לבטן ולחזה, וכל אזור שהוא פוגש יכול להרפות קצת, ואז הוא יכול להרפות עוד קצת. לא צריך להתאמץ, לא צריך לעשות שום דבר שונה. רק לאפשר למגנט למשוך אליו את כל המתחים. והמגנט ממשיך לעלות אל הכתפיים, שיכולות עכשיו סוף סוף להרפות. וגם הידיים יכולות להתחיל לנוח. וכפות הידיים מרגישות רגועות ושקטות. הן לא צריכות לעשות שום דבר, הן לא צריכות לעבוד, הן רק צריכות להיות רגועות. ואז המגנט ממשיך אל הצוואר, אל הלסת, אל הפנים, אוזניים, עיניים, אף. בכל מקום שהוא עובר, הוא מושך את כל המתח. והעיניים יכולות להיות סוף סוף רגועות, והאוזניים רגועות, והפה שלנו שלב. וגם המחשבות שלך יכולות להתחיל להירגע ולהאט. ואחרי שהמגנט מסיים, הוא מתרחק בעדינות. ואת מרגישה איך הגוף שלך נשאר רך יותר, שקט יותר, עם שלווה. ועכשיו, בתוך השקט הזה, תדמייני אור עדין, אור נעים, אור רך. הוא מתקרב אלייך ועוטף אותך. כמו כדור, הוא נמצא מסביבך מכל מקום, מחבק אותך, מגן עלייך. זה כדור שמקיף אותך מכל הכיוונים ומחזיק אותך. ויש בו תחושה של ביטחון, של שמירה, של רכות. עכשיו את לא צריכה להחזיק שום דבר. האור מחזיק אותך. שימי לב איך זה מרגיש להיות עטופה, להיות מוחזקת. אולי הנשימה שלך נעשית רגועה יותר. אולי הגוף נעשה עוד יותר רגוע. וכל מה שעולה, כל מה שאת מרגישה, הכל בסדר. ומתוך המקום הזה, אני מזמינה אותך לבחור משפט אחד קטן שתוכלי לקחת איתך. אני כאן עכשיו. אני כאן עכשיו. אני בטוחה ברגע הזה. אני בטוחה ברגע הזה. הנשימה שלי מחזירה אותי לשקט. הנשימה שלי מחזירה אותי לשקט. אני עטופה ומוגנת. אני עטופה ומוגנת. יש בי מקום רגוע שאליו אני יכולה לחזור. יש בי מקום רגוע שאליו אני יכולה לחזור.
ותתני למשפט הזה להישאר איתך כמו יד ריקה שמלווה אותך, שמלטפת אותך. ועכשיו תדמייני את עצמך במהלך היום, אולי במהלך הלילה, אולי ברגש של מתח, אולי כאשר את יוצאת ממרחב מוגן. ושימי לב, הכדור הזה נשאר איתך, את לא לבד. כדור האור שעוטף אותך, שמגן עלייך, הוא נשאר איתך. יש סביבך מרחב שמחזיק אותך. ואם יש רעש בחוץ, בפנים יש מקום שקט. ואם הגוף שלך דרוך, את יודעת לחזור לנשימה ולמשפט שלך. וכדור האור נמצא איתך ומלווה אותך, ואת לא לבד. תקחי נשימה עמוקה אחת, ונשיפה אחת רכה, ועוד נשימה אחת עמוקה, ונשיפה אחת רכה. וכשאת מוכנה, לאט לאט תפקחי את העיניים, ותישארי עוד רגע עם התחושה הזו של הרכות, של השקט, של השלווה. אני אסיים את ההקלטה, ואנחנו נשמח לשוחח איתכם קצת, מי שתרצה, אם תרצו לשתף.